טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח שמלא מחמה והרוויח, ששפתי תפתח ופי יגיד תינתך. אנחנו חזי השם יתברך נעשה משיעור מוסר. כמה שהייתי נחמדה לאחרונה איתכם, אבל אמרתי לכם, יש לזה קצה, יש לזה סוף, ברוך השם. אבל לא, נעשה שיעור מוסר שאני חושבת שהוא מאוד מאוד חשוב לכולנו, להבנה, בפרט שהוא מאוד רלוונטי לפרשת השבוע. אבל שאנחנו נבין באמת מהי עבודת השם שלנו כאן בעולם הזה, מה אנחנו אמורים לעשות, איך לא ליפול לבורות, באמת ממש ליפול לבורות שכולנו יכולים ליפול לשם ממש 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 בקלות. רק פשוט צריך להיות בן אדם שהוא מאוד מאוד ערני, בן אדם שנמצא בפשפוש מתמיד, בבדיקה מתמדת. תמיד אני אומרת שאחת הבעיות אחת מהעבודות הרוחניות הכי גדולות שלנו בעולם הזה זה להיות אתה עצמך, זה כל הזמן לבדוק איפה אתה לא שחקן, איפה אתה לא נופל בין הכיסאות. ואני חושבת שהכל מתחיל ונגמר ברצון של האדם, כי אם אדם ירצה להגיע לאמת, ירצה להגיע לפנימיות, כמו שאומר דוד המלך לך, אמר ליבי בקשו פניי, פניי זה בקשו את הפנימיות, תבקשי את הפנימיות של הדברים, כי היום אנחנו לצערנו הרב, כן, אנחנו דור מאוד מאוד חיצוני, מאוד מתרשמים מדברים חיצוניים, רואים איזה רב שיש לו כיפה גדולה על הראש ומקבעת וזקן עד הברכיים, אז החלטנו שהוא כבר צדיק יסוד עולם, אפילו שהוא אומר שהוא עושה תיקונים ועושה עניינים וקשקושים, אז לא להתפעל מכל דבר, כי אני חושבת באמת היום שאנחנו בבלבול כל כך גדול, וצריך להבין, אנחנו לא יודעים את האמת, אנחנו בעלמא דשיקרא, אבל כל אחת ואחת מאיתנו באמת צריכה לבקש את הפנימיות. מה קורה בפנים, ובאמת מה קורה בפנים זה רק הקדוש ברוך הוא יודע. רק הקדוש ברוך הוא באמת באמת יודע מה קורה בפנים. אז התלמוד ירושלמי אומר לנו שלעתיד לבוא, עתיד עשיו הרשע להתעטף בתליתו, ולשבת עם הצדיקים בגן עדן. והקדוש ברוך הוא גוררו משם. אפילו שהקדוש ברוך הוא אומר לו לצאת, הוא לא מוכן. ושואלים מפרשים, למה כתוב גוררו משם? הקדוש ברוך הוא צריך לגרור אותו. מה לא מספיק שהוא אומר לו תצא החוצה? נכון? מספיק, צא החוצה. נראה מישהו שהקדוש ברוך הוא יוצא החוצה והוא לא יצא. הקדוש ברוך הוא מגיע למצב שהוא צריך לגרור אותו, אומר התלמוד הירושלמי. ושנשאלת השאלה, רגע, אתה עשיו, אתה יודע שאתה עשיו הרשע, אתה יודע שאתה עשית דברים שלא צריך לעשות אותם, אז למה בכל זאת אתה נכנס עד כדי כך שאומרים שהוא הצליח להטעות את השומרים בגן עדן, שהם חשבו שהוא צדיק, כבר לבוש כמו צדיק יסוד העולם, תבינו, הייתה לו חיצוניות מושלמת. ועשיו הרשע היה צריך לגרור אותו משם, כי עשיו היה בטוח שמגיע לו גן עדן. ואנחנו נימד היום קצת בצורה שונה את הנושא הזה של עשיו. כל החיים שלו, עשיו הרשע, חיכה את יצחק. התורה כותבת לנו שהוא התחתן בגיל 40. אומרים, פרשים, רגע, למה אנחנו מקבלים את העדכון הזה? התורה אין הרי עוד מיותרת בתורה. למה זה חשוב לי לדעת למה עשיו התחתן בגיל 40? ללמד אותנו שהוא עשה את הכל להידמות לאבא שלו, ליצחק. הוא עשה את הכל להיות כמו אבא שלו, הולכת להיות צדיק, הוא רוצה להיות כמו אבא שלו. ממש, מה שאבא שלי עושה, אני עושה בדיוק אחריו. עשיו מסר נפש, בנות יקרות, בכדי להיכנס למערת המכפלה, כי הוא היה בטוח בדרך שלו. כל החיים הוא ראה את יצחק, אומרים המפרשים, חז"ל אומרים לנו בנות יקרות, כל החיים הוא ראה את יצחק והוא רצה להיות דומה ליצחק. הוא היה בטוח שמגיע לו גן עדן עד כדי כך שהקדוש ברוך הוא צריך להיכנס לגן עדן, אף אחד לא מוציא אותו משם. הקדוש ברוך הוא נכנס לגן עדן וגורר אותו, אבל למה הוא גורר אותו? כי הבן אדם בטוח. מגיע לי גן עדן, סליחה, מה זאת אומרת? אני עבד השם, אני עושה את הכל. עשיתי את כל התורה, קיימתי אותה קלה כבחמורה. אנחנו לא מבינים שלפעמים ההבדל בין גן עדן לבין גיהנום זה כחוט השערה, זה משהו דק מאוד, זה לא הבדלים גדולים מאוד. אם פוסקים לך גן עדן או גיהנום, זה משהו שהוא כחוט השערה, עכשיו תתו לרגע לשיטתנו, או מה שרלוונטי אלינו, זה לפעמים זה סנטימטר בחצאית, שלא תתו לרגע, זה סנטימטר בחצאית, זה מילה רעת לא נאמרת במקום לבעל או לילדים, או לא משנה כרגע למה, זה לפעמים זה משהו אחד קטן. עכשיו במבט שטחי, אם נשים לב, נעשה ניתוח, באמת, נעשה ניתוח של הפרשה. נראה שעשיו לכאורה יותר צדיק מיעקב. הוא שואל אותו, איך מעשרים את המלח?
מתחתן בגיל 40, כמו כל מה שאומר, שאבא שלו עושה, הוא עושה אחריו. אומרים לנו חז"ל שהוא מקיים את המצווה הכי קשה בתורה. חז"ל מעידים, המצווה הכי קשה בתורה היא כיבוד הורים. אין מצווה יותר קשה מזאת. זאת המצווה הכי קשה בתורה. לכאורה, אם הוא הצליח לקיים בשלמות ובהידור את המצווה הכי קשה בתורה, כל המצוות היותר, הפחות קשות, קטן עליו. בטח שהוא הצליח לקיים את המצוות, נכון? קטן עליו. הוא הצליח לקיים את הרף הכי גבוה, את הדבר הכי קשה בעולם. מה זה בשבילך שאר הדברים? בצורה מושלמת, בנות יקרות. עד כדי כך שהיה לו כיבוד הורים, שהוא היה נכנס לאבא שלו, כולנו יודעות, ומחליף בגדים. אבל אבא שלו היה עיוור. איך אתה מחליף בגדים? אתה תבין איזה שלמות של מצווה. היה מחליף בגדים, אבא שלך עיוור, מה זה רלוונטי? בכלל הוא רואה מה אתה לובש בכלל? הוא לא רואה כלום. היה מחליף את הבגדים ומגיע אליו, הוא היה מקיים כיבוד הורים בשלמות. ואומרים הפרשים, תקשיבו טוב, שהקדוש ברוך הוא בזכות כיבוד ההורים שלו, מחל לו הקדוש ברוך הוא על כל עוונותיו. בגלל זה הוא התחתן עם אישה ששמה מחלת. למה? ללמד אותנו. מכאן אומרים הפרשים, שנמחלו לו כל העוונות שלו בזכות המצווה הזאת שהוא קיים במסירות נפש. ועוד מלמדים אותנו חז"ל, שיוסף הצדיק למד הלכות כיבוד הורים מעשיו הרשע. למד הלכות מעשיו הרשע, איך, מה למד, מה שללמוד ממנו, איך מכבדים את אבא ואת אמא. שאומרים לנו הפרשים, שאמר לו יעקב ליוסף, לך ודרוש בשלום אחיך, לך תדרוש בשלום אחים שלך, לך תראה מה שלומם. אבל יוסף ידע שהם שונאים אותו, יוסף ידע שבסלנג שלנו שהם חמים עליו, כאילו הם רוצים עכשיו לסגור חשבון, רק טיפול לנו לידיים, נגמר הסרט, רק טיפול לנו לידיים. והוא ידע שאם הוא ילך אליהם, הוא מכניס את עצמו לאזור סכנה. אף על פי כן אומרים לנו חז"ל שהוא מסכן את עצמו, כי הוא למד את זה מעשיו הרשע. אני מסכן את עצמי למען כיבוד הורים. אבא שלי אמר לי, לך לדרוש בשלום אחיך, אני מסכן את עצמי, אבל זה אזור סכנה. אבל אני לומד מעשיו. כי מה עשיו עשה למען אבא שלו? היה הולך לצוד לו? צייד, שזה אזור סכנה. אמר יוסף, אם דוד שלי, אם עשיו עשה את זה, גם אני עושה את זה. עד כדי כך הייתה לו שלמות. ולעומת זאת, אנחנו לומדים על יעקב אבינו, שהוא לכאורה מרמה את אביו. אבא שלך עיוור, אבא שלך גדול דור. כדי כך שמור לנו חז"ל שהוא נענש מידה כנגד מידה, כביכול, שבבגדי עיזים רימה, בגדי עיזים רימו אותו, שאמרו לו, קרנה את הכותונת. כביכול מידה כנגד מידה, ולכאורה בנות יקרות, עשיו היה צדיק, במבט שטחי, עשיו היה צדיק. וכשהוא מגלה שנלקחה ממנו הבכורה, שנלקחה ממנו הברכה, מה הוא עושה? אומרים שהוא זעק זעקה גדולה ומרה עד מאוד. הוא צעק מקירות ליבו ונשאלת השאלה אם אי פעם מישהו מאיתנו היה מפספס ברכה שמרן קניבסקי זצ"ל או שגדול דור והיה צועק ככה מתוך צער שפספסתי ברכה כל כך גדולה, תבינו במי היה מדובר. פספסתי מצווה כל כך גדולה, פספסתי ברכה של צדיק. ואף על פי כן, במבט שטחי אנחנו רואים שיעקב רימה. יעקב נכנס לאבא שאבא לא רואה ולוקח את הברכות. ועשיו, תשימו לב, הוא קיים את המצווה הכי קשה בעולם. מנסה לדקדק, מנסה לחכות את אבא שלו. צועק צעקה גדולה ומרה וקשה מעמקא דליבא שלו. זה לא המשחק, זה צעקה אמיתית, כי הוא ידע, איבדתי נצח. ואף על פי כן אומר הקדוש ברוך הוא את עשיו שנאתי. לא רוצה את התורה שלו, לא רוצה את התורה שלך. איך זה יכול להיות, בנות יקרות, שהקדוש ברוך הוא אומר את עשיו שנאתי, אני שונא, מה הוא שונא את המשחק? אל תהיה שחקן.
אל תהיה שחקן. אם אנחנו בוחרים בדרך רוחנית ללכת אחרי הקדוש ברוך הוא, בנות יקרות, לא יכול להיות שהפנימיות היא רקובה. שמה הפנימיות שלי אומרת משהו אחר לגמרי. אני רוצה את הקדוש ברוך הוא. אני אומרת, כן, אני דתייה. יש רבנים שאומרים, כן, יש לי כיפה על הראש, אבל אני עושה מה שאני רוצה. יש לי כיפה על הראש, אבל אני, יש לי גם כמה אנשים מהצד. יש לי כיפה על הראש, אבל אני מוציא את כולם לסוף שבוע פה ולסוף שבוע שם, ואני מרקיד מעורב, ואני עושה כל מה שאני רוצה. המרחק בינך לבין יראת שמיים זה רחוק מאוד. זה רחוק מאוד. גבר רב מקבל נשים, מרשה לעצמו לעשות דברים, אתה שחקן. עשיו קיים את הבנות יקרות מצוות קשות מאוד, שאין אפילו השגה בהן, שאומרים של רבן גמליאל אמר, הלוואי, כמה אני קיבלתי את ההורים שלי, לא הגעתי לאלפית ממה שעשה עשיו. ואף על פי כן, הקדוש ברוך הוא אומר את עשיו, שנאתי כי אתה שחקן. אתה אומר, אתה לא רוצה את התורה, לא רוצה, לא רוצה, סליחה, תני לי להיות, בסדר, אני דתייה לייט, מה שצריך, לא יותר מזה. אני לא מוכנה ללכת עד הסוף עם הדברים, אני לא מוכנה, בנות יקרות. מתי אדם נבחן? מתי יש לך מבחן? מתי, בנות יקרות, מתי? למה התורה שלנו מדגישה שעשיו הרשע אומר ליעקב, הלעיתני נא מן האדום, האדום הזה, מתי? למה, בנות יקרות? כי פה אתה נבחן, בדיוק כשאתה מגיע לתאוות. כשאתה מגיע לקושי, כשאתה מגיע לרגע שכל הסביבה אומרת לך, למה את מעריכה חצאית, למה את הולכת ככה, עכשיו זה האמת שלך, אם הכבוד שלך חשוב, או כבוד שמיים חשוב. אם הכבוד שלך חשוב, שאתה עשית הכל, הכל למען הקדוש ברוך הוא, או שתגידי, טוב, אני פה אני נכנעת לחברה. או שתגידי, לא, סליחה, עכשיו על עיתן הנה מן האדום, האדום הזה, התורה מתמקדת באוכל ללמד אותנו דבר פשוט, שזה מגיע לתאוות שלו, הוא שוכח הכל. בנות, שזה מגיע לפעמים לעבודת השם שלנו, שאנחנו צריכות לתת מאמץ, פה אני עוצרת, סליחה, את פה, סליחה, מה זה הקיצוניות הזאת, אם את נורמלית? איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? למה אני צריכה לוותר על משהו? למה אני צריכה לוותר על כבוד כשמה יגידו עליי? זה עשיו, בנות יקרות. זה עשיו, אני לא מוכנה, מה פתאום? לא, אני לא אתן, אני לא אתאמץ. לפעמים אני צריכה לוותר על מקום העבודה למען הקדוש ברוך הוא, למען התורה, למען הפוסקים, למען מה שהתורה מחייבת אותי, אין מה לעשות. אין מה לעשות. יש נשים, לצערי הרב, שלא יודעות אפילו להתנהג לבעל שלהם. יש נשים שסליחה שאני אומרת לכם, מענישות את הבעל ביחסי אישות. חודשים, יש כאלה גם שנים. זה מגיע לנקודה הכי חשובה, את שוכחת את השם? את עשיו אני שונא, אומר הקדוש ברוך הוא, אתה שחקן, אתה דתי רק בחיצוניות. בפנים הכל רקוב. הכל רקוב, בנות, אם אין לנו שלום בבית, אם אין לנו שלום עם השכנים, אין לנו שלום עם כולם, בנות, צריך לבדוק טוב טוב כמה ריקבון יש בתוכנו. אם אני מסוגלת לקלל את הילד, שהיא מסוגלת להגיד על מישהו שהוא מקולקל, הילד הזה מקולקל, והילד הזה ככה, והילד הזה ככה, ודבר כל הזמן לשון הרע, אני צריכה לבדוק טוב טוב את הפנימיות שבתוכי. כי לפעמים אנחנו שחקנים. יש רבנים, בנות יקרות, ראשי כוללים הולכים עם קטינות. אתה שחקן, ואתה מתפלל, ואתה מתנדנד, ואתה עושה, ואתה אומר, אתה שחקן. יש נשים, תראי אותה עם חלקת תהילים, עם מזקת הרבי, מי עושה ועושה ועושה ועושה, ותגידי לה להחליף מפאה למטפחת, מה פתאום? תגידי לה ללמוד יראת שמיים, כי כתוב לנו זה כל האדם, מה פתאום? תגידי לה, את נורמלית, איפה את חיה בכלל? לא מוכנה, אין מציאות כזאת. אין מציאות כזאת. יש נשים, אני, כן, השם, אני חולה על השם, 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 השם. שימי מטפחת. מה פתאום? אני לא מוכנה לשים מטפחת. לא, אני דתייה לפי דעתי, לאט לאט, בקצב שלי, באיטיות שלי, נשמה. שימי לב. אומר הקדוש ברוך הוא, את עשיו אני שונא. אני שונא. למה? כי אתה שקרן. כל עבודת השם שלך זה שקר. שקר, בנות, אנחנו חיות בשקר, שלא תטעו לרגע, אני כל היום רואה את זה לגד עיניי, שלא תטעו, גם אני נמצאת שם.
אנחנו נמצאים בשקר, כי אם אני צריכה ללכת אחרי הפוסק שאמר משהו, זה קשה לי, אני הולכת עם זה עד הסוף. קשה לי, קשה לי, אבל רגע, אבל כל המציאות מראה לי נגד, אף על פי כן אני הולכת עם הפוסק שלי. למה? כי זה דעת תורה. אפילו שזה קשה לי, אפילו שזה מתנגש לי, אני הולכת עם זה. יראו לי הוכחות, נשים יראו להם הוכחות ברורות, גרביים שחורות. לא מה פתאום בשום פנים ואופן. למה שזה מגיע לנוחות שלי? פה אני שכחתי את השם. שכחתי את השם, מצטערת. אבל יראו לך פוסקים, יראו לך הלכות, יראו לך דברים, יראו לך... לא עד לפה, סליחה, אני לא מוכנה בשום פנים ואופן. אין מציאות כזאת. אבל עשיו עשה הכל, הוא צעק, צעקה גדולה ומרה. אתם יודעים מתי צעקנו ככה, הכתוב מעיד על צעקה כזאת? תקופה של המן. כתוב מעיד, הוא צעק, איזה כואב. כואב לנו ככה לפריצות ברחובות? כואב לנו לפריצות של הילדות שלנו? כואב לנו? כואב לנו בכלל? עד שיש לנו מרביץ, יש לנו מקלל, יש לנו מתנהג בחוסר דרך ארץ, אין לנו טיפה של התחשבות באחר? זה כואב לי בכלל שזה חילול השם גמור. זה כואב לי בכלל שיש לי בעל עצוב בבית, יש לי אישה חלילה עצובה בבית, יש לי ילדים עצובים, זה כואב לי בכלל שהכאבתי למישהו אחר. לא. לא. את עשיו שנאתי, אומר השם, אני שונא, אל תהיה שחקן. אנחנו היום לצערי הרב בתור של שחקנים, רואים לפעמים רבנים גדולים, ואתה שומע, אתה קורא את העלונים שלהם, ואתה קורא את... אתה שומע, אם השם ישמע איזה עדויות של נשים. איך אתה יכול להיות כזה שחקן, לעמוד מול ארון הקודש, להתפלל השם, ולהגיד עלינו לשבח לאדון הכל, ולהגיד לפניך נעמוד ביראה בפחד, עד כמה אתה תהיה שחקן? בנות לא תטעו, אנחנו שחקנים לא פחות. אנחנו מזדעזעות ממחבלים, אנחנו מזדעזעות מנשים פרוצות ברחוב, אנחנו לא יותר טובות מאף אחת אחרת. למה? כי אני לא מוכנה להוריד את החצאית הצמודה שלי. לא מוכנה. נשמה, את מחטיאת הרבים יותר גדולה. זה נוסף לזה גם חילול השם. איפה השסע מאחורה, בנות יקרות, יש נשים, השם ישמור, פחד פחדים, אני רואה להם את הפסים של הבגדים התחתונים מתחת. מה פתאום, תתתי, זה עשיו, בנות יקרות, אומר השם, את עשיו שנאתי, כי אם את רוצה אותי, את תלכי איתי עד הסוף, נכון? קשה, תתפללי, השם, תעזור לי להיות שם. תעזור לי להיות שם, השם, תעזור לי. אתה יודעים פה המשחק הכי גדול של בן אדם? שהוא לא מוכן לשמוע מוסר. אני לא מוכן לשמוע מוסר, את לא תגידי לי איפה אני לא בסדר. את לא תגידי לי ואני לא... אתה לא מוכן לשמוע מוסר, השם, בני, אל תמאס ואל תקוץ בתוכחתו. זה המשחק הכי גדול. כי אדם ששומע מוסר, אדם שמפשפש במעשיו, אדם שחוזר בתשובה, אדם שלוקח אחריות, הוא תמיד הדרך תהיה ברורה לו. תמיד הוא ידע איפה אני לא נופל לדרגה של עשיו. איפה אני לא נופל למקום הזה? איפה אני לא נופל לטלוויזיה, לסדרות בטורקית, לנסיעות לחוץ לארץ, לנסיעות לאילת? איך אני לא נופל? איך אני לא נופל לשטויות של כן, יש סמינר פה, סמינר שם, עושים חיים פה, לוקחים את הנשים לשם, בנת, די, תעזבו את הנשים בשקט. כל היום לוקחים אותם לערב שיר הזה, ערב שיר פה, ערב עצמה פה, תעזבו את הנשים בשקט. כל זה כסף, שלא תטעו לרגע, זה כסף. מישהו גוזר קופון, והיא הולכת רוקדת לי ברחובות, ואוטובוסים עד 1-2 בלילה. מי ייתן את הדין על זה שהיא בבוקר לא ילקוח להכין סנדוויצ'ים לילדים? מי ייתן את הדין על זה שכל הלילה היא הוציאה אותה החוצה לטיולים, לעניינים, ויש כאלה עוד רבניות, אומרת לה לא, בוא תשארי בבוקר לשחרית, אבל כבר בשבע בערב מחוץ לבית. מה שורה התחתונה? כסף, אני גוזרת קופון. זה בסדר להתפרנס, אבל בוא ניכנס לפרופורציה, בוא נהיה אנשי אמת, איפה הגבולות? אוטובוסים, תגידו לי אתם, מכילה, באמת, מכילה לקבוד כולם, יכול להיות שאני טועה, אבל איך מוציאים נשים באוטובוסים, חוזרות באחת, שתיים בלילה, ונשים נוהרות, ואיזה יופי, ואיזה מדהים היה, ואיזה פה, תגידי לי, את לא שמה לב שעובדים עליך בעיניים? זה לא רצון השם. מה התחזק בעירת שמיים? חזרת הביתה וערכת חצאית שלך? חזרת הביתה ודיברת יותר יפה לבעלך? חזרת הביתה בגלל סליחה ממישהו?
חזרת הביתה, וידוי שעשית יותר מדויק, או שהיית שחקנית? הרגשת מקובלת. טוב שלא חזרת עם הכיפה של הבן איש חי. מה לעשות? מה לעשות? כתוב לנו שכל זה עושים בשביל להתיר להם עריות. דברת על רבן, מוציאים לי כל העם, מוציאים לי לתאילנד, נסיעות לנשים. לא בזמן התופרת שלי הייתי אצלה. אמרה לי שהיא נוסעת לתאילנד. אפילו תת כמה חרדים באים איתי. אמרתי להם, לא חרדים. אמרתי להם, לא חרדים. וזה מישהי צועקת לי בחלון, בטח, מה, אסור לנסוע לתאילנד? אמרתי לה, אסור. מי שחרד לדבר השם, לא יכול לנסוע לתאילנד. לא יכול לנסוע לאילת. דברתי על תאילנד. לא יכול לנסוע לאילת. מי נמצא באילת? מה יש שם באילת? מה, כאילו מה? את חזרת מאילת ומה קיבלת? איזה יראת שמיים? מה זה הוסיף לך ליראת שמיים? מה זה הוסיף לך לעבודת השם שלך אם לא גמרת את בעלך עם כל העיניים שלו? שרפת אותו מכף רגל, עדרו, שרפת הילדים שלך, שרפת את הבנים ואת הבנות. את העיניים שלהם. ולא תתני, תתני את הדין הזה. שלא, בנות, הכל מעשיך בספר נכתבים, שלא תתנו, הפנקס פתוח ויד רושמת. לפעמים נדמה לנו שהדברים, אם עבר יום אז גם עברו עוונות. לא תטעו. חשוב מאוד שאנחנו נבין את זה. הקדוש ברוך הוא אומר את עשיו שנאתי. את עשיו שנאתי. כשזה מגיע לקדושה, מה פתאום? אני לא מוכנה, אני מוכרת את התורה. כי מה גיסתי תגיד עליי? מה פתאום? אני אלך רק לאירוע. זה אירוע מעורב. אני אלך להגיד שלום ואני אהיה בסדר. אני אחזור. בנות, זה אסור לנו, אף אחד לא יתיר לנו את הדברים האלה. כל אחד עשה את השאלת פוסק שלה, אבל יש כאלה לוקחות את הגברים שלהם למקומות האלה. יש כאלה מכניסות את הבעלים שלהם לקניונים, אתם מבינות? אתם מבינות? לאן היא מכניסה אותו? לוקחת את הראש שלו, שם אותו בתוך הלוע של הערים, ועכשיו יהיה בסדר. אחר כך, אל תבכי. אל תבכי אחר כך. אין גבר שיכנס לקניון, גם הקניון הזה במאה שערים, והוא יצא מיראת שמיים, כמו שהוא נכנס. לא קיים. לא קיים. גם אישה אותו דבר. אם לא צריכה ללכת לעירייה על קופת חולים, אין לך מה לעשות שם. תדירי את רגלייך מהמקומות האלה. סליחה שאני אומרת לכם, בנות יקרו שם, כל הם שיטות של ריפוי משונות ומשונות. לא, לוחצים על השריר הזה, עושים... מה זה הדברים האלה? איפה התורה שלנו? איפה התורה שלנו? אומר השם את עשיו שנאתי, זה לא התורה. יש לנו הלכות, יש לנו פוסקים, יש לנו ספק, לכו לגדולי דור. תבינו, היצר הרע הוא כל כך מתוחכם, הוא לא בא אליך בפרצוף, הוא בא אליך מהצדדים. ערב העצמה, ערב תקשורים, תקשורים, יש שם תקשורים. כל היום יש קבלת קהל עם המתקשרת הזאת, קבלת, יש לה כיסוי, יש לנו הזמה. נו הזמה, מה זה אומר? גם הסבא היה מזכיר לכם, גררו אותו שם, גררו אותו משם. גררו אותו משם, היה לו כיפה, לא מגבעת, היה לו גם בטח מגבעת של רב, עם זקי הרבים הגדול. גררו אותו, השם גרר אותו משם, אמר, מגיע לי גן עדן, סליחה, בטח שמגיע לי. בנות יקרות, בואו נתעורר, את עשיו שנאתי, אומר הקדוש ברוך הוא. אבל כמה הוא עשה? חיכה את אבא שלו, הלך אחרי אבא שלו, חיבל את ההורים שלו, תבינו בצורה בשלמות שלך, אין לנו תפיסה בכלל. אין לנו תפיסה, יוסף הצדיק למד ממנו הלכות כיבוד הורים. אף על פי כן, השם אומר, אני יודע בדיוק מה קורה בלב שלו. מה קורה בלב שלו? יקרבו ימי אבל אבי, והרגה את יעקב אחי. זה האמת. מה האמת? אתה רוצח. מה האמת, נשמה? שאת לא באמת רוצה את השם. את שחקנית, כי אם את לא מוכנה למסור נפש על הצניעות, כי מה אומרים לנו על הצניעות? שאישה שלא הולכת בצניעות היא מחטיאת את הרבים, וזה יותר גרוע מלהרוג נפש. זה יותר גרוע מלהרוג נפש, מתוקה שלי. זה האמת. והשם יודע בדיוק איפה האמת שלך. את יכולה לשחק לי אותך רבנית מספר אחת. את יכולה לשחק לי אותה, אם את בעלך מסכן, כי את כמה שנים לא מוכנה להיכנע לו. ואת יודעת על מה אני מתכוונת. את... תבדקי את הפנימיות שלך, זה הכל. תבדקי את הפנימיות שלך. תבדקי כמה ליבך וליבך שווים, תבדקי. תבדקי. לא יכול להיות שרבניות באות ועכשיו ממני ברכה לשלום בית. לא יכול להיות. לא יכול להיות, בנות יקרות. מה עם הפנימיות שלנו?
מה קורה שם בפנים? איפה עשיו מסתתר בכל אחת ואחת מאיתנו? שאני אומרת את זה, אני לא מוכנה לשים, לא מוכנה. את מתביישת ממה יגידו? אני לא מוכנה להחליף, לשים מטפחת פשוטה, כי מה יגידו עליי החברות בעבודה? אז את מי את עובדת? את מי אנחנו עובדות? את השם או את החברות בעבודה? תקומי בבוקר, תגידי מודה אני לפנייך, סיגלית, שהחזרת בי נשמתי, בחמלה רבה. כך, תגידי, תפחות תהיה כנה. תפחות תהיה כנה. את מי אנחנו עובדים? אנחנו עובדות, בנות יקרות, בשר ודם, אנחנו עובדות התאוות שלנו, בנות יקרות, עובדות התאוות שלנו, ריבונו של עולם, מתי אדם נבחן על עיתן, הנה מן האדום, האדום הזה, שאתה יודע להגיד לא לתאווה, שאתה יודעת לעצור בשעת הכעס, אני עוצרת עכשיו. לא תטעו, אני אדברת גם לעצמי. שאת יודעת, אני עוצרת עכשיו. שאת יודעת, אני עכשיו קמה מהמיטה ואני עושה רצונו של מקום, גם אם קר לי וגם אם חם לי וגם לא מסתדר לי, אין מה לעשות, זה רצון השם. זה רצון השם. למה התורה מתמקדת באוכל? כי זה משקף את הדמות שלו. זה אתה, זה המציאות שלך, זה אתה. זה אתה. זה הכרטיס ביקור שלך. את רואה אישה עם שסע שנים, חצאית צמודה שנים, תשלחי לה, מה שאת רוצה תשלחי לה, דיסקים, עלונים, עניין, לא עוזר כלום. זה את, זה הפנימיות שלך. לא מוכנה. למה? שיגידו שאני לא יפה? שיגידו שאני לא יפה? אז את מי אתה עובד יותר? את הרגליים שלך או את הקדוש ברוך הוא? את הרגליים שלך, לפחות היא אמיתית. אני ואת הרגליים שלי, אבא, יותר ממך. אמת? מה לעשות? זה מציאות, אוהב את הרגליים שלי יותר ממך. לא, לא מתחברת לך. את אוהב את הרגליים שלך יותר מהקדוש ברוך הוא, את אוהב את הלק שלך יותר מהשם. מה לעשות? את אוהב את החיצוניות שלך יותר מהקדוש ברוך הוא, אז מה לעשות? אז את שחקנית. אני לא מתכוונת אלה שחזרו אתמול בתשובה, כן? זה כן, אנחנו כל דבר הזה לאט לאט, אבל בוא נתקדם, פחות עקב בצד אגודל, אבל נתקדם לאיזשהו מקום. לא יכול להיות שנתבצרת בעמדה שלך, ואתה אומרת, זה לא. לא יכול להיות שאתה מחזיק מעצמך רב, אתה מפורסם כרב. אבל אתה מנצל ילדות תמימות. אתה מנצל נשים נשואות. זה פחד פחדים, בנות יקרות, איזה חלקלקות של לשון. את עשיו שנאתי, השם שונא את הדברים האלה, על מי אתה עובד, אל תהיה רב, לך תהיה מטאטא כבישים, תעבוד את השם בתמימות. שפיך ולבך יהיו שווים. אל תעשי לי ערבים בשביל NLP, אל תעשי את הדברים האלה, זה לא קיים. אל תעשי את הדברים האלה באצטלה של תורה. אני לא רוצה להגיד לכם מה הרב מוצפי אומר על הדברים האלה. לא רוצה להגיד לכם, מי שרוצה תסתכל בשוטים שלו מה שהוא אומר על כל השיטות האלה. יש לנו את השם. צריך מאוד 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 להיזהר בדברים האלה, בנות, צריך לשים לב. סופרנו על רבי יוחנן, זכותו תגן עלינו, שהיה מגיע לפסוק, ויאמר יוסף אל אחיו, אל אחיו, סליחה. אני יוסף אחיכם אשר מכרתם אותי. אומרים שהוא היה בוכה. בוכה, בוכה. היה אומר, אוי לנו מיום הדין. אמרו לו, למה אתה בוכה? אנחנו לא מכרנו אף אחד. למה אתה בוכה? רבי יוחנן, גדול הדור, אני מגיע לפסוק הזה, מתחיל לבכות, לבכות. למה אתה בוכה, הרב? למה? לא מכרנו אף אחד במצרים, נכון? לא מכרנו. אמר להם רבי יוחנן, כמה פעמים אנחנו מכרנו את השם בשביל הצרכים שלנו. כמה פעמים מכרנו את השם של התאוות והרצונות והנוחות והשנת צהריים שלי, שאני לא מוכנה לתת אותה וללכת עם הילדים שלי לטייל, אני לא מוכנה ללכת עם הילדים שלי לשיעור תורה. לא, אני עכשיו צריכה לישון צהריים, מה פתאום? אין דבר כזה, מה פתאום? מה פתאום? אני לא מוכנה לחנך את הילדים שלי, הכל באהבה, אני לא מוכנה לשים גבולות, אני לא מוכנה לשבת איתם הלכות, אני לא מוכנה לצאת איתם לכוס קפה.
לא מוכן לצאת היום לפיקניק, לא מוכנה, לא, עכשיו זה הנוחות שלי. עכשיו זה הנוחות שלי. רבי יוחנן, כמה הוא בכה. כמה רבי יוחנן בכה, אמר כמה אנחנו אפילו לא שמים לב כמה אנחנו מוכרים את הקדוש ברוך הוא. כמה אנחנו מוכרים את הקדוש ברוך הוא, אל תלכו רחוק, מספיק המשפחה. שאומרים לנו, אסור לקחת הילדים למשפחה הזאת, מה לעשות? לא, מה לעשות? יכעסו עליי, זה, קבלו אותי לא יפה, יראו דבר אותי בעין לא טובה, יכעסו עליי, אז מה שיכעסו, ונניח ויכעסו עלייך, מה קרה? מה עדיף שהשם יכעס עלינו? מה עדיף שאחר כך הילדים ירדו מהדרך? מה עדיף? רבי יוחנן בכה, כמה הוא בכה, אמר, אנחנו מוכרים את השם, פנות אותי איתו, אנחנו מוכרים את השם, ואם נזיד עדשים, שנזיד עדשים, הרי כתוב על עשיו הרשע שמה, כלומר, למה זה לי בכורה? אומרים פרושים, למה המילה זה? תגיד, למה לי הבכורה? למה זה, למה לי זה הבכורה? אני לא צריך את הבכורה הזאת. אומרים, מה זה זה? זה השכינה הקדושה, שסב היה בדרגה שהוא ראה את השכינה הקדושה. הוא אומר, למה זה לי בכורה? מאיפה אנחנו לומדים את זה שמילה זה שכינה? זה לי וענווהו, נכון? הם הצביעו על השכינה, אמרו, זה לי וענווהו. סב היה בדרגה שהוא ראה את השכינה הקדושה. והוא אמר, אני לא רוצה אותה. הוא מכר אותה בשביל נזיד העדשים, שאנחנו נבין דבר פשוט, אנחנו מוכרים את כל עבודת השם שלנו, לפעמים את כל הנצח, את כל גן עדן שלנו, כי אני לא מוכנה להשתנות. אני לא מוכנה לעשות שינוי, אני לא מוכנה לשמוע מוסר, אני לא מוכנה. אבל ריבונו של עולם, את מחטיאה את הרבים, את עושה את ככה עוד לבודפסט. אז על מי את עובדת של הדתייה? על מי אנחנו עובדים שאנחנו דתיים? והיא תמשיך ללכת ככה, והיא תהיה בטוחה שהיא דתייה, בטוחה שהיא נפלאה, והיא בטוחה שהיא בחסידות הנכונה, היא בטוחה שהרבי שלה ישמור עליה למעלה, ונשמה, את רוצחת. זה רצח, זה לא אני אומרת, גדול המחטיאו יותר מן ההורגו. זה, בנו, זה לא אני אומרת. זכתה את הרבים. אוי לנו מיום הדין, אוי לנו מיום התוכחה, אומר רבי יוחנן, כמה אנחנו מוכרים את השם, בשביל מה? בשביל כבוד. בשביל כבוד. שמה פתאום, שלא יגידו שאני קיצונית והלכתי עם חצאית בערך הנכון. חס, חכמנה לצלן. אוי ואבוי, מה יגידו עליי? לא בקשת חומרות בנות, בקשת הלכה. שאוי ואבוי לי, הילדים שלי, מה הם יגידו ומה יהיה, שיגידו, מה אכפת לך? את מי את עובדת? את מי את עובדת? את מי את עובדת? שאימהות שלא מוכנות לשים גבולות לילדים שלהם, אתם יודעות? לא, שיחשבו שאני בסדר. בנות, היא עובדת את עצמה, שלא תטעו. אל תחשבו שהיא בן אדם שהוא רחמן והוא מאמי וקוקי ופוצי, לא תחשבו שהוא צדיק, לא, הוא רחמן, הוא חסד, זה סכנה גדולה מאוד האנשים האלה, כולו יודע לשים גבולות, תיזהרו, שאמא צריכה את הנוחות שלה ושולחת את הילדה שלה כל פעם אחרי בית ספר למשפחה אחרת, שוכחת שיש ילדים אחרים בבית, שיש הרע גדול מאוד, גדול מאוד, שאמא לא מוכנה לחנך, בוא נראה, כל הזמן נתקלת בזה, למה ילדים ככה אתם חושבים מתנהגים ככה? כי אמא לא שמה גבולות. אמא לא מחנכת, אמא לא נותנת תשומת לב. למה? כי אמא צריכה לישון צהריים, נכון? כי אמא צריכה לעבוד עד שש בערב, עד שבע בערב, והלוואי והייתה ברכה בפרנסה, כן? ככל שאתה עובד יותר, אתה מוציא יותר הרי. כי לא מוכנה לוותר על הנוחות שלה, אז נגור בבית יותר קטן, אבל אני בבית עם ארוחת צהריים לילדים. אני בבית עם הילדים, אני מחנך את הילדים שלי, אף אחד אחר לא מחנך אותם, אני שם את הגבולות איפה שצריך. אני אומרת לכם, יש אימהות שאני מכירה אותם, שהילדים שלהם כללים אותם, והיא שותקת. היא שותקת. היא שותקת. והיא חושבת שהיא בסדר, והיא לא מבינה שגם על זה היא תיתן את הדין. כי זה אסור. ואני אזכיר לכם שהזוהר הקדוש אומר, למה דוד המלך נענש דווקא באבשלום? הוא לא חינך אותו. כולו הוציא לו גבולות. השם אומר, אל תהיה נחמד על הגב שלי. אל תהיה נחמד על הגב שלי.
המדרש תנחומה אומר, למה עשיו ירד מן הדרך? מדרש תנחומה, למה ירד עשיו מן הדרך? כי אביו יעקב לא היכה אותו. זה מדרש תנחומה, נראה לכם את זה כתוב, שחור על גבי לבן. זה כתוב שכל המונע מבנו, פשוט מונע ממנו את המרדות, מונע ממנו. סופו שירד לתרבות רעה, התקיימו הדברים במלואם. ואני רואה את זה יום יום. למה? שלא תחשבי בגלל שאת רחמנית, בגלל שאת מרחמת על האגו שלך. כי לא נעים לך להיות בעמדה שאת צריכה לפעמים להרים את הכל. לא נעים לך להיות בעמדה שאת מחנכת, שאת שמה גבולות, מה היא תשנא אותי, שתשנא. חוסך שבטו, שונא בנו. לא נעים לך. ולא, אני רחמנית, אני מתוקה, את רוצחת. נשים רחמניות בישלו ילדיהם, נאמר. אחר כך הוא יורד לתרבות רעה. יורד לתרבות רעה, כי את לא מוכנה לשים גבולות. כי זה אף אחד לא נעים לו להעניש. אף אחד, תאמינו לי, לא נעים. תאמינו לי גם לקדוש ברוך הוא לא נעים לשים לנו גבולות. לא נעים, תאמינו לי. אבל מה לעשות? זה חלק מהתפקיד שלנו כאימהות. חלק מהתפקיד שלנו כאימהות, בנות יקרות. זה למכור את השם. זה למכור את עבודת השם. אפשר לתקן הכל, כן, שלא תיתו לרגע. אבל פה, זה הנקודות. כי מה הפנימיות שלך אומרת? ממי אכפת לך? שיגידו שאני אימא טובה. שיגידו שאם את לא טובה, נו אז. ואת יודעת שאת הולכת הכל לפי התורה? בסדר, הוא יכעס עליי קצת, בסוף הוא יגיד לך תודה, מבטיחה לך. בסוף הוא יגיד לך תודה. הבעיה שאם היינו אנשים של פנימיות, של בדיקה, של פשפוש, היינו עולים על זה ככה. במקום להחזיק לעצמנו טובה, שאני אימא נפלאה ומדהימה ונהדרת, וברור לי שכל אחד מכן עושה את המאמץ שיכולה לעשות. אבל בואו ניכנס פנימה, בואו נוציא את האמת. שבשבת אני מעליפה ללכת לישון צהריים, כל הלכת עם הילדה שלי לשיעור, כל הלכת עם הילדה שלי לשחק, כל שאותי על הלכות, שמירת הלשון, כל נותן לה קצת מוסר, מוסר נעים, כן? סיפורי צדיקים, לא, מה אני מעדיפה? לישון צהריים, זה יותר חשוב, נכון? תרי"ג מצוות, שנת צהריים בשבת, אחד מתרי"ג מצוות, וככה נהדר בכל המצוות שלנו, בעזרת השם. סופר על משפחה אחת בירושלים, שהייתה להם אומנות. הייתה להם אומנות לכתוב את שם השם בארבע קולמוסים. בבת אחת. היו תופסים ארבע קולמוסים, בבת אחת כותבים את שם השם. משהו מאוד מאוד מיוחד. וחז"ל ביקשו מהם, תלמדו אחרים את האומנות הזאת, שהיא לא תשתכח, שתימשך הלאה. והם לא הסכימו, אמרו לא. נשארת אצלנו במשפחה. אמרו להם חזל, תדאגו לכבוד שמיים, אל תדאגו לכבוד שלכם, אל תחשבו רק על עצמכם, תדאגו לכבוד שמיים. לא היו מוכנים. רבי יהודה הנשיא אמר עליהם שם רשעים מרכב. משפחה מכובדת, כולם לומדים תורה, אומנים, תפילות במניין כל הזמן, ידועים בציבור כאנשים טובים, אמר עליהם שם רשעים מרכב, כי מה אכפת לך? מכבוד שמיים. סליחה, מהכבוד שלך לא מכבוד שמיים. יש רבניות שלא מוכנות לתת מוסר. מה פתאום, אני אגיד להם ככה? לא, אני מדבר, לא, אני בישנית, אני פה. שמעת, אכפת לך מהכבוד שלך, לא מכבוד שמיים. את פחד שיזרקו עליך אבנים. זה הפחד שלך. מצטערת מאוד. לא תראו את השיעור הלכות, לומדים הלכות. אכפת לך מהכבוד שלך ולא מכבוד שמיים. אכפת לך שלך 1,000 איש ולא לך בן אדם אחד. שחס ושלום לא יקרה מצב שלא יבואו לשיעורים. שלא יבואו לשיעורים. זה מה יש. כי מה אכפת לך מהכבוד שלך? מה הם יגידו עליי? איך אומרות לי? הם יפסיקו לבוא לשיעורים. שיפסיקו לבוא לשיעורים. למה אני עובדת אצלם? לא, הם באו לשמוע דברי תורה, דברי אלוקים חיים. לא, הם יפסיקו לבוא, שיפסיקו לבוא, מה אכפת לך? מה אכפת לך? אכפת לך מכבודך או אכפת לך מכבוד שמיים? זאת השאלה. כבוד שמיים, אני כתבתי את התורה? לא. אני קבעתי שיש גיהנום בעולם הזה? לא. קבעתי שיש גיהנום בעולם הבא? גם לא.
אני צריכה להגיד את הדברים? ודאי. אז מי אכפת לך? מהכבוד שלך. לא, אני אעשה להם ערב כיף, ערב מסאז'ים, ערב עניינים, ערב עצמות, אתה יודע, שמה. כתוב לנו להרביץ תורה. מה זה להרביץ תורה? אתה צריך לצאת משיעור שהרביצו לך. המציאות. תרגיש. לא, מה, יפסיקו לבוא, שיפסיקו לבוא. מה לעשות? אני לא כתבתי את התורה. תאמינו, יש לי מספיק מה לעשות בבית. לא, מה פתאום, אומר רבי יהודה הנשיא, שם רשעים ירכב. אומר לנו הקדוש ברוך הוא, הרם כשופר קולך, אל תחשך, הגד לעמי פשעם ולבית יעקב חטאתם. אל תגיד את האמת. מה כתוב על המוכיחים? ולמוכיחים ינעם, ועליהם תבוא ברכת טוב. כל זמן שתוכחת בעולם, נחת רוח בעולם. אבל מה אכפת לנו? הכבוד שלנו, שאני אבוא ויגידו איזה רבנית יפה. זה נעלי עקב, זה חצאית, בוא נעים. בוא, תוקתקת. תוקתקת. תקלה קשה, בנות. אומר רבי יהודה הנשיא, שם רשעים ירכב. אבל מה, המשפחה המתוקתקת, זה הייתה משפחה המתוקתקת. אתם אומנות, רק הם יודעים את האומנות הזאת, אף אחד לא יודע את האומנות הזאת. אכפת לכם הכבוד שלכם, לא מכבוד שמיים. אתה שחקן, אתה עשב, נשמה. מה לעשות, בנות? האמת צריכה להאמר עם כל הכאב וכל הצער. כל הכאב וכל הצער. אומר הקדוש ברוך הוא, את עשב שנאתי, את עשב שנאתי. האמת, מתי מתגלה? בשולחן שלך, במעשים שלך, מעשיך יקרבוך ומעשיך ירחקוך, במעשים שלך בפועל, בבית. שכאלה את רואה אותו, תלמיד חוכם, גאון, בבית יש לו אישה בוכה. וגם להפך, את רואה אותם, זקת הרבים, בבית הבעל שלה, השם ירחם, יש לו כבר שנאה לדת. זה משחק, בנות, זה משחק, זה משחק. לך אמר לבי, בקשו, תבקשו, תכנסו פנימה, את הפנימיות תבקשו, מעשיך יקרבוך, מעשיך ירחקוך. מה האמת? הלעיתן הנה מן האדום, האדום הזה. למה התורה מדגישה לנו את זה? כי זה המציאות שלך, זה משקף אותך. מה אני, עכשיו אני רוצה לאכול, עכשיו אני מקבל. עכשיו אני צריכה ללכת לאירוע מעורב ואני הולכת. עכשיו לערב גיבוש, אבל יפטרו אותך, שיפטרו. איך אני אלך למקום מעורב כזה? מה נסגר? איך אני, סליחה, אני אכעיס את השם? אני אעבור על ההלכה, כל דבר לעשות דעת פוסקים, לא לסמוך עליי. סליחה, אני אכנס לשם, אני אכנס לקניון, יש שם מה, מחולצה בזול, נו אז מה? מה זה אומר? שמותר לי? שמותר לי? לא? יש שם מבצע, מבצע, בלק פריידי זה נקרא, איך זה נקרא היום? נכון? יום שישי השחור. שיהיה להם בעזרת השם הסינים שם, יישארו עם השחור שלהם. לא, יש מבצעים, מבצעים. שמה... נו, אז מה זה אומר? שמותר להיכנס לשמוע את כל השירים שהולכים שם, את כל הפריצות שהולכת, זה בסדר, זה בסדר, זה מותר? עד שזה מגיע לאדום האדום הזה, אז אני אפצה, יאללה, הקדוש ברוך הוא בצד. לא, ראיתי איזה רבנית, הולכת, נכנסת, עושה שם מלאק בעניינים שם. זה יש לך היתר? לא? לא? נכנס לשם, מה קיבלת? ספרי לי איזה יראת שמיים קיבלת. איזה תוספת של פחד קיבלת? איזה תוספת של אמונה קיבלת? בסדר? לא יראת שמיים, אמונה. איזה אמונה קיבלת? שיצאת משם ואמרת, לא צריך להיות קיצוני כל כך. נכון? מאיפה זה בא? מהמחשבות של כל אלה שמסתובבים שם, כל השידה לדין שנמצאים שם עם כל הזרע לבטלה שלהם.
אותי טוב, בנות יקרות, אם לכם לרגע אחד משקפיים רוחניות הן נותנות לכם, ואתם רואים מה קורה בקניון, פחד פחדים. נזכיר לכם, קניון זה אותיות כן יוון. זה מתייוונים. לא חלילה היהודים שנמצאים שם, הרעיון. שמחזיר את כל עם ישראל בתשובה בעזרת השם. אתה צריך לבחור או שאתה עשיו או שאתה יעקב. אי אפשר להגיד פה אני לא, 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 פה אני לא יהודיה, חס ושלום. פה אני לא בוחר את השם. נזכיר לכם מה אמרנו הרבה מקוצר זצל. עדיף להיות גוי שלם, אל תהיה חצי יהודי. אמירה קשה, אמירה כואבת, שלא תטעו, אני גם לא בקטגוריה הזאת. אבל אני שואפת לשם. אומר, עדיף שתהיה גוי שלם, אל תהיה חצי יהודי. אל תהיה חצי יהודי. אל תגיד זה, אני בסדר, אני דתייה, ואני רואה סדרה בטורקית. ואלה סולטנה אחת. משעמם לה. כל היום סופר את הכסף על הגב שלנו. אל תהיה שחקן, אל תהיה שחקנית מתוקה, אל תהיה שחקנית. אל תהיה שחקנית, אני רואה שחקן. יקרבו ימי אבל אבי והרגה את יעקב אחי. בחוץ הוא צדיק, בחוץ אני בטח, את איזה חסידות אני, את מי זה הרב שלי, ואת נו, בסדר, מה זה עוזר לך? איך אתה נראה? מה עם אחרונים אתה לא יודע לעשות? מה זה עוזר לך? נו, אני חסיד, אני פה, אני בחסידות הזאת, ורק אהבה, ורק פה, ורק שם נשמה, לפי התורה את רוצחת. יותר גרועה ממחבל, מה לעשות? מציאות, מחטיאה את הרבים. גדול המחטיאו את אמין האורגו. אתה לא מדברת על העולם הבא ועל הכל. זה מדברת על עכשיו, על תכלס. בשורה התחתונה, בנות יקרות. מה האמת שלך? אמרו שראה באינקוויזיציה. שאלו שמסרו את נפשם. ולא הסכימו להמיר את דתם, רובם היו נשים וילדים. היו הרבה גברים שלא הסכימו. היו הרבה גברים שהמירו את דתם. אלה שמסרו נפש בפועל הכי הרבה זה נשים וילדים. אתה מלמד תורה. אתה מלמד. אתה לומד תורה כל היום וכל הלילה. ואתה ברוגז כבר חודש עם אשתך. איזה תלמיד חכם אתה? לא לדבר עד אשש, כי יש לו גם לא חיים בבית ביחד, כן? פחד פחדים, איזה סיפורים אנחנו שומעים. פחד פחדים, איזה סיפורים. פחד פחדים, אומר הקדוש ברוך הוא, את עשיו שנאתי, את עשיו שנאתי. אומרים שיהודה עומד מול יוסף, ואומר לו, אני לא מוכן לתת את בנימין. לא מוכן לתת את בנימין. ויהודה מדבר איתו על מסירות הנפש לאבא שלו. הוא אומר לו, בבקשה, במילים שלי אני אומרת, נפשו קשורה בנפשו, הוא עשוי למות מהצער, יעקב. מסוגל, אבא שלי מסוגל למות מהצער, הנפשות שלהם קשורות אחת בשנייה. יהודה מבקש רחמים על האבא, ואז יוסף אומר לו, אני יוסף, העוד אבי חי. אומרים הפרשים, זאת הייתה תוכחת לכל מה שיהודה אמר לו. יהודה, למעשה הוא אומר לו, נפשו קשורה בנפשו, תרחם על אבא שלי. הוא אומר לו, אני יוסף. בשורה התחתונה, במילים שלי אני אומרת, ואני נזהרת מאוד ומכילה מראש. הוא אומר לו, על מי אתה עובד? איזה רחמים אתה מדבר בדיוק? אתה לפני כמה שנים מכרתם אותי בשביל נעליים. נזכיר לכם, אני יוסף, על מי אתה בא לעבוד? על מי? על מי, בנות יקרות, על מי, על מי, על מי? על מי, בנות יקרות? ביום הדין, ביום התוכחה, בנות יקרות. לא צריך להגיד, תראה, אני עשיתי, תראה, אני קראתי ספר תהילים כל שבת, ספר דברים כל שבת, כן, אבל לא קראת את פרשת, לא הפנמת את פרשת התוכחה בספר דברים. לא היית מוכנה לשמוע דבר אחד וחצי דבר על יראת שמיים, לא היית מוכנה לשמוע דבר אחד על פחד מהשם? פתח את הפה שלך כמו שאת רוצה, מתי שאת רוצה, איך שבא לך, מה שנראה לך.
שכח שדוד המלך אמר, סמר מפחדך בשרי ומשפטיך יראתי? שכח, שכח, שכח. רואים הפרשים שאומר לו, אני יוסף אחיכם, מה אתה מדבר איתי עכשיו? תרחם על אבא שלי ואבא שלי, ותרחם עליו, והנפשו קשורה, מה? מה את אומרת שאת דתייה ואת הולכת כמו אחרונת הדוגמניות ברחוב? מה את אומרת שאת דתייה? בואי תסבירי לי, במה דתייה? במה? את לא נראית ככה בכלל, את עושה את הכל לראות חילונית, להיות מודרנית. על מי את עובדת? את רוצה את התורה? את אומרת, אני רוצה תורה, אני רוצה זה, בטח, אבל לא, יראת שמיים לא שייך לדור שלנו. התורה שלנו חלילה התחלפה. זאת התורה לא תהיה מוחלפת. אחד משלושה עשר עיקרים של התורה הקדושה, אמת? לא, לא, לא. יש כאלו, לא, השם לא מעניש. אחד משלושה עשר עיקרים, הקדוש ברוך הוא מעניש לרשעים. אתם יודעות ההמשך. ומי שלא מאמין באחד משלושה עשר עיקרים של הרמב״ם הקדוש, הרי הוא כופר. לא אני אמרתי, אני לא אומרת כלום, בנות. הרי הוא כופר, אם את לא מאמינה בענישה, אתה כופר. כמה אנשים אומרים לי, מה פתאום, אין ענישה, בסדר, בסדר, דמיונות אחר כך, נשמה. דבר בתנור 13, שנגיע לגיהנום. דבר שני, על הסיכים, על המנגל, אחר כך נבדוק את הענישה. תקרא לזה איך שאתה רוצה, אתה תשרף בשורה התחתונה. מה זה משנה בכלל? לא מבינה את זה. מכילה, לא מבינה את זה. את עשיו שנאתי, אומר השם. אני שונא, אל תהיה שחקן, קשה לך, תתפלל לי, השם, תחזיר אותי בתשובה ברחמים. לא אשכח להוסיף את המילה ברחמים. תחזיר אותי בתשובה, השם, מתוך רחמים, אבא. אסור להיות שחקנית, אסור לא לעזוב אותך, השם. לא לעזוב את היראה, את המוסר. ללכת אחריך באש ובמים, שאני לא יהיה עשיו, השם, שפי וליבי יהיו שווים. אוי, כמה אני מתפללת על זה, השם, תזכה אותי, אבא, שפי וליבי יהיו שווים, תזכה אותי, אבא, השם. אבל לצערי הרב, זה לא נמצא בלקסיקון של התפילות שלנו. נכון, יפה שלי? בעזרת השם, חסדי השם יתברך, שמזכה את כולנו, שנזכה להיות בדרגה של יעקב. אמן, מתוך רחמים, מתוך בריאות, מתוך שמחה, אמן, כן יהי רצון.